תודה רבה ותודה על ההזדמנות להיות באמת בפאנל המכובד הזה ובעוד אירוע של 555, של סטורי 555. אני אתחיל במשהו מאוד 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 אקטואלי למצב שאנחנו שרואים בו כבר תקופה ארוכה מעל 8 חודשים, שבעיניי בעדות אישית מעיד על החיבורים שעליהם אני אדבר בדקות הקרובות. בשמיני לאוקטובר, שזה יום אחרי הטלטלה הגדולה שאנחנו עדיין בתוך הסיפור, נסעתי לים המלח להיות עם המפונים. כפי שאנחנו זוכרים, השמיני לאוקטובר היה בשבת, השמיני לאוקטובר זה יום ראשון בבוקר, וביחד עם מספר מטפלים ממודיעין, קיבלנו החלטה שאנחנו נוסעים לים המלח, כי הבנו שחלק מיישובי העוטף פונו לשם למלונות, ונסענו לבדוק איך ומה ניתן לסייע ולעזור. וכמונו היו רבים. רבים מאוד. ראינו את האזרחות ואת האקטיביזם החברתי במיטבו. אנשים שמגיעים לסייע לאנשים שלמעשה הם לא מכירים. ופה אני מעלה את השאלה, מה גורם לנו לבוא ולסייע לאחרים? מה גורם לנו לחבור? ונקודת המוצא שלי, שאנחנו פשוט מחוברים. אנחנו מחוברים מראש. והחיבור הזה מגיע לידי ביטוי בצורות שונות ועם אנשים שונים. לא יכולים להכיר את כולם, לא יכולים לפגוש את כולם, לא יכולים לשבת עם כולם בבתי קפה וכו'. אבל לפעמים אנחנו פוגשים אנשים, ויש לנו תחושה שאנחנו כבר מכירים שנים. והתחושה הזאת של היכרות מעמיקה, של שותפות, של שיחה זורמת, של הפלואו הזה, מגיע מתוך החיבור הזה. אז הייתי תקופה בים המלח וקצת סייעתי, ואחר כך כמו רבים אחרים חיפשתי ומצאתי מקומות שאפשר להתנדב ואפשר לעזור ואפשר לסייע לאחרים. וזה החיבור שאני רוצה לדבר עליו. מבחינתי האישית זה חיבור שמגיע מתוך מזרח ומערב. חיבור שמגיע מתוך לימודים של בודיזם וזן בודיזם ובודיזם טיבטי, וגם לימודים מערבים באקדמיה הישראלית ובמקומות אחרים. והחיבורים האלה, חיבורים נקרא לזה גם רוחניים וגם אחרים, הם פוטנציאל אנושי עצום. זה תפיסת עולם שלא מנסה להיכנס לאיזה משבסת אחד, למקום אחד, לדוקטרינה מאוד מאוד מסוימת ולהתמחות בה. אלא זו גישה מאוד מאוד רחבה. והגישה הרחבה הזאת בעיניי היום, זה איזשהו חיבור של תקווה ומשמעות. כאדם שמתעסק בלוגותרפיה, שזה ריפוי באמצעות מציאת משמעות, ומכיר היטב גם את הלוגופילוסופיה, שזה כל התכנים שעומדים בתוך הדבר הזה מצד אחד, ומחובר לממדים גם הרוחניים וגם נקרא לזה האקדמיים, אני חושב שאנחנו נמצאים היום במקום שאנחנו שואפים לתקווה. אנחנו שואפים גם למשמעות, וכפי שוויקטור פרנקל אמר לא פעם, זה לא רק האדם מחפש משמעות, שזה בהמשך הפך לכותרת הספר שלו, שיצא בשנת 1946 בשם אחר, אלא זה גם המציאות שקורית לנו ושואלת אותנו שאלות. זה גם המציאות ששואלת מה המשמעות של החיים שלנו, ומה המשמעות של הרגע הזה בחיים שלנו, כולל הרגע הזה שאנחנו יושבים פה בשיח של אנשים מלומדים, אנשים עם תודעה רחבה ו... ושואלים שאלות. אז במסגרת ההכנה, רציתי לדבר על 3 ערכים, שגם קשורים במשמעות וגם קשורים בחיבורים. 3 ערכים שקשורים במשמעות זה ערך יצירתי. אנחנו משתדלים לעשות דברים יצירתיים בעולם, ולהביא את המשמעות שלנו לידי ביטוי על ידי יצירה. וחלק מהיצירה הזאת זה גם חיבורים מאוד מעניינים, כמו ההיכרות של אלון ושלי בעולם השחמט מלפני שנים רבות מאוד, כמו ההיכרות במכון מדע ותודעה שאלון הכניס אותי אליו וגם יעל שעתה בו תקופה, כמו ההיכרות במיזמים חברתיים נוספים שמנסים דרך יצירה ודרך יצירתיות להביא השפעה מיטבית לעולם. הערך השני זה ערך של חוויה. באמצעות חוויות אנחנו פוגשים משמעות. חוויות יכולים להיות חשיפה ליצירתיות של אנשים אחרים. מגוון שלם של חוויות שיכולים להיות משיטוט במוזיאון ועד שיחות ועד הקשבה לפודקאסים וכו'. והערך השלישי, שהוא ערך גם משמעותי והוא גם ערך של חיבורים, זה היכולת שלנו לנקוט עמדה בכל מצב נתון, לקבל כל מצב נתון,
כולל במצבי קיצון. אני מזכיר שוויקטור פרנקל, מעבר לזה שהוא היה נוירולוג ופסיכיאטר, הוא היה גם שורד של 4 מחנות ריכוז. ושהוא דיבר על לוגותרפיה, הוא דיבר על לוגותרפיה מניסיון אישי מאוד מאוד משמעותי. והוא טען, וזו טענה מאוד מאוד חזקה, שבכל שלב בחיים, כולל עד ממש סוף החיים, אדם יכול למצוא משמעות. הוא דיבר בגישה שלו גם על משמעות הרגע וגם על משמעות עליונה. ואני חושב שחלק מההרחבה של המשמעות שלנו, של הפעולה שלנו, של האחריות שלנו, של זיהוי האחר שנמצא במרכז המילה של אחריות, נמצא בחיבורים שאנחנו יכולים לעשות בעולם. זה לא רק חיבורים עבורנו, שלנו יותר מעניין, יותר חווייתי, יותר יצירתי או יותר רווחי. זה חיבורים לטובת השפעה, חיבורים לטובת, או למעשה עולם טוב יותר.